יש לכם BDI שלילי והבנק מסרב לתת לכם הלוואה? אם אתם בעלי נכס, נשיג עבורכם הלוואה אטרקטיבית התפורה ליכולות ההחזר החודשי שלכם מגופים פיננסיים מהמובילים בארץ. הלוואה לכל מטרה כולל תשלום חובות ופיגורים, סגירת תיקים בהוצאה לפועל, חילוץ הנכס מכונס נכסים, קבלת הפטר מפשיטת רגל, הסרת עיקולים מהנכס. אצלנו תקבלו מעטפת שירותים מלאה הכוללת ליווי מקצועי מאנשי מימון מהבכירים בתחום, ליווי משפטי מלא, כולל טיפול בהסדרי חוב וכל בעיה משפטית אחרת. בקפיטל פקטור תקבלו מעטפת מושלמת עד לקבלת פתרון אופטימלי לכל בעיה שלכם. השירות מתאים גם למי שיש לו משכנתה, והתשלום על בסיס הצלחה בלבד. קפיטל פקטור, מעל 15 שנות ניסיון, כ4,000 לקוחות מרוצים וממליצים. השאירו פרטים או חייגו עכשיו